הזוהר הקדוש, דף היומי, בוקר טוב לכולם, עמודים, מדרש שורות, עמודים קג עד קה, שיעור מספר 35. אנחנו לומדים היום את המשך המאמר של מצוות מזוזה. למדנו בשיעור הקודם שפתח המצוין במזוזה, דהיינו פתח ליבו של האדם שנקרא ביתו, שיש בו מזוזה, אין מזיקין, אין מזיק ואין שטן ואין פגע רע מתקרב אליו. מזוזה זה אומר שיש שם את קריאת שמע ואת שתי הפרשיות הראשונות, ואהבת והיה עם שמוע. את מצוות ציצית לא רשום שם. אבל שתי המצוות הללו של קריאת שמע מצויות שם. אנחנו יודעים שקריאת שמע היא מצוות האמונה. כאשר אדם שם את האמונה בפתח ליבו, וכל מה שמשער בליבו, דהיינו השער של הלב, יש בו מזוזה, יש בו אמונה, כי בתוך המזוזה יש את הפרשה הזאת. אז כל פעם כשהוא נכנס לביתו או יוצא מביתו, אז משהו שומר עליו. כי כשהוא נכנס לליבו לראות מה הוא מרגיש, הכל עובר דרך המסננת של האמונה. מה האמונה? קודם כל, שאני מקבל על עצמי עול מלכות שמיים. ושאני מוכן שעול מלכות שמיים, דהיינו התכלית שלי, ששמיים נקראת תכלית, שאני מקבל על עצמי, שאני עובד כדי לאהוב את השם. זו התכלית, והיה אם שמוע תשמעו, ואני יודע גם שיש שכר ועונש, שבדרך התפיסה תהיה תפיסה של שכר ועונש כשאני עובד לתכלית. אז שני הפרשיות האלה נמצאות בפנימיות המזוזה. וכאשר אני נמצאות בפנימיות המזוזה, אז אני יודע שכל פעם כשמגיע משהו לליבי, או כשאני יוצא מליבי החוצה, ולמה אני צריך לצאת מליבי החוצה? כדי להביא עוד חומר גלם, כדי להגדיל את ליבי. אז אדם יוצא מפתח ביתו, הוא יוצא מהמקום שאותו הוא חש שזה הוא עצמו, ורוצה להגדיל את ליבו, להרחיב את ליבו. שיהיה לו אדם עם לב רחב, אבל באופן הראוי והנכון. אם הלב שלו מתרחב, אבל לא מדרכי האמונה, אז ליבו הוא לא לב של אדם, אז אין לו שמירה, ומלאך המוות יכול לנגוף בו. מה זה לנגוף בו? לעשות לו לב שהוא רק שייך לגוף והוא לא מולך על הגוף. לב, כפי שכתוב בפרשת פנחס, הוא המלך של הגוף. אבל אם אנחנו לא נותנים לו להיות מלך הגוף, הגוף מולך עליו. וכשהגוף מולך על הלב, אז הלב הופך להיות למוות, כי גוף זה מלשון נגף. גוף, כשהלב מוליך אותו, והמוח מוביל את הלב, אז האדם הוא מלך. הוא מתחבר למלכו של עולם. אז זה כתוב שכשיש את המזוזה, לא ייתן המשחית לבוא אל בתיכם לנגוף. לכן תמיד האדם צריך שיהיה מצוי במצוות מזוזה. תמיד על פתח ליבו יש מזוזה. כשאני יוצא החוצה להביא פרטים, עוד פרטים שאני פוגש בהם, אז הפרטים האלה אני צריך לדעת. זה הפרט הזה שיצא, אני צריך לקחת ממנו את האמת שבו ולחבר אותו לליבי. ולא צריך להתייחס אליו כאילו הוא מוצר גלם, הוא חומר גלם. הוא לא מוצר מוגמר, הוא חומר גלם. יצאתי החוצה, פגשתי חבר, יצאתי החוצה, פגשתי מכונית, פגשתי את הדקל היפה שלי. יצאתי לפגוש את חומר הגלם כדי להביא אותו למוצר שנקרא הלב. אני חייב מזוזה בשביל זה. אבל יש לנו עוד משהו שמזכיר לנו תמיד, שזה מצוות הציצית. שהציצית, על כנפי בגדיהם, היא גם מזכירה לי שהיא מצוות גוף, אבל היא קצת שונה ממזוזה.
במה היא שונה ממזוזה? שאין בה פרשיות. אין בה דברי קודש. היא נקראת תשמיש מצווה ולא תשמיש קדושה. מזוזה היא תשמיש קדושה. במקום שכתוב שמות קודש, כתוב פסוקים, זה נקרא תשמיש קדושה. אז מזוזה היא תשמיש קדושה. לא המזוזה מבחוץ, אלא הקלף. אבל הציצית, אין בה שמות קודש. היא רק תזכורת, ולכן היא צד של נקבה. כאשר אדם, יש לו את שתי הפרטים האלה, גם נקבה וגם זכר, כי המזוזה, למרות שאני אומר בלשון נקבה, אבל מסתתרת בצד של זכר. כי אנחנו מדברים על המזוזה, זה על הקלף שנמצא בפנים. ומה אומר לי הקלף שנמצא בפנים? אומר לי, אתה מקבל על עצמך מצווה של קריאת שמע, של קבלת עול מלכות שמיים, את אהבת השם ואת עבודה בשכר ועונש כדי להגיע לאהבת השם. אומר, גם שבת כתוב עליה בשבת, ועשו להם ציצית על כפי בגדם לדורותם. וכתוב בשבת, לעשות את השבת לדורותם. כי גם בשבת כיוון שקידש היום דיינו שנכנס יום השבת דירתם של ישראל צריך להיות בנר דלוק שהוא נר של שלום בית שמצרף זכר ונקבה לאחד ושולחן ערוך שבו אתה מקבל את ההטבה האלוקית ויש אומרים גם מיטה מוצעת, שהוא הקשר בין זכר ונקבה. ותמיד כשרוצים להכניס את הכלה, את השבת לביתו, לליבו של האדם, את התכלית שנקראת מלכות שמיים, לליבו של האדם, צריך להכין לו דירה מתוקנת. אדם צריך להכין את ליבו כראוי לפני שהוא מכניס את הכלה לביתו. ולכן זה דומה לשבת. כי הרי אנחנו כל הזמן עובדים בשביל אותה תכלית, בשביל אותה אהבה, שהיא מבחינת השבת. למה מצרף לנו את עניין השבת לעניין מזוזה? בשניהם כתוב לדורותם. מכיוון שבקריאת שמע אנחנו מכוונים למצוות אהבה. כי כל קבלת עול מלכות שמיים זה כדי להגיע לאהבה, ואהבה זה הצד הנפשי שאליו צריכים להגיע מצד התכלית. ולזה אנחנו עובדים, בשביל זה אנחנו מקבלים על עצמנו עול מלכות שמיים, כדי להגיע לאהבת השם. ושבת מצד הזמן היא המקבילה של אהבה, מצד המקום זה אוהל מועד, זה בית הכנסת. לכן אדם גם כאשר יוצא עם טלית ותפילין, עם ציצית ותפילין, מהבית הוא שמור, כי הוא הולך לבית הכנסת, לבית המקדש. בית המקדש זה המקום שבו הוא מציין מצד המקום את השלמות. אז יש את השלמות מצד המקום שזה בית המקדש, שלמות מצד הזמן שזה שבת, שלמות מצד האדם שזה אהבה. ומצוות הציצית מציינת את זה. לכן אנחנו רואים שגם מצוות תפילין היא משלימה את מצוות ציצית. כי במצוות תפילין גם יש את הפרשיות של קריאת שמע. יש עוד פרשיות, אבל יש את הפרשיות של קריאת שמע. והיא מהווה, התפילין של יד ותפילין של ראש, מהווים יחד את השמור וזכור. כמו שאנחנו רואים שבשבת יש שמור וזכור. וכל זה רק כדי לכוון אותנו שאדם לא צריך להיות עם לב מופקר, אדם צריך להיות עם לב שמור. הלב צריך שמירה, והשמירה הזאת צריכה להיות שמירה שאני לא נותן לכל דבר להיכנס לליבי, וכשאני יוצא מליבי אני יוצא מכוון מאוד, אני ממוקד מאוד, ממוקד מטרה. אני רוצה ללכת לתכלית שלי, אני רוצה להביא חומר גלם, כשהבאתי את החומר גלם פנימה אני מביא אותו באופן מיוחד, כדי להרכיב אותו
במסגרת נשמתי, הוא עוד עבר כדי לבנות את הישות של האני האמיתי שלי, שהאני האמיתי הוא להיות מקבל בעל מנת להשפיע. עד כאן היום, תודה רבה.